נראה לי שהיום התחלנו מסורת בזכות הקריאת אקדמית אונו שמבינה את החשיבות של להכניס את היוניפייד לעולם הספורט. כולם לומדים ומקבלים אחד מהשני כל כך הרבה כלים, ערכים, שזה פשוט משהו שאי אפשר להעתיק באף מודל אחר. בקריאה אקדמית אונו אנחנו מובילים הרבה מאוד פעילויות, אירועים, לימודים אקדמיים שקשורים לשילוב, להכלה. דרך הספורט זה משהו שאני חושבת שזה מובן מאליו, שהוא כלי, קודם כל שמחנך. אני חושבת שכל אחד יצא עם משהו ולקח משהו ללב ולקח איתו משהו הביתה. We had a fantastic workshop and great activities, good discussion, and I'm very happy I got the chance to support Special Olympics Israel now and in the future. We appreciate Special Olympics Israel and the Academy, Ono Academy, and all supporters who made it happen. So we are delighted that the seminar took place, and we are ready to help with the next seminars in Israel. אני רוצה להגיד כל הכבוד לקריית אונו ובכלל לכל הדבר הזה. זה באמת מבורך, כי באמת הם חלק מאיתנו. אז אני מאוד נהניתי מהיום הזה. שיא היום היה אימון הכדורסל שערכנו עם הילדים במגרש, והייתה חוויה מיוחדת גם בשבילי וגם בשביל כל מי שהשתתף. אני באתי לכדורסל כי חוץ משחקנית אני גם עוזרת מאמן של ילדים אוטיסטים. בתחילת היום התרגשתי יותר מדי, כי זה פעם ראשונה שלי על במה. נחשפנו כאן לאוכלוסייה, ולתת הזה והביחד הזה הופך אותנו לחברה שהיא כל כך טובה. ותודה רבה לכולם, ואני מאוד מקווה שנתראה שנה הבאה.